יש סיפור על רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שרב לוי יצחק מברדיצ'ב היה שנה אחת שלא ירד גשם, והוא הלך והתפלל, וכולם התפללו ולא ירד גשם. אמר להם רב לוי יצחק מברדיצ'ב, עכשיו הגשם ירד בזכות איזה אדם, חיית או משהו, שאיש פשוט שהיה עובד שמה. הלכו כולם לבית של אותו אדם פשוט, שרב לוי יצחק מברדיצ'ב אמר שבזכותו ירד גשם. אמרו לו, מה התפללת? ראו שאדם הוא עם הארץ, הוא לא יודע כלום, הוא אין לו מושג מה זה תפילה, הוא בקושי יודע לקרוא. אז הוא אומר, מתי שהגעתי לפסוק ועצר את השמיים ואת הארץ, ביקשתי מהשם שיעצור, כמו אדם שעוצר ולוחץ ודוחף דבר לעשות משהו. אמר אותו אדם לרב לוי יצחק מברדיצ'ב ולתלמידים, ביקשתי ועצר את השמיים ואת הארץ שהשם יעצור אותם ויחייב אותם להוריד גשם. אמר רב לוי יצחק מברדיצ'ב, תראו, תפילה שבן אדם שאפילו לא יודע מה הפירוש ועצר את השמיים ואת הארץ, הוא לקח את הכללה, הוא לקח את הדבר הלא טוב, ומה ביקש מזה? ועצר, שהשם יעצור ויוריד גשם וילחץ את הגשם לרדת גשם לעולם. ובזכות תמימות של אדם שביקש בתמימות מהקדוש ברוך הוא, ופירש אפילו את הפסוק לא נכון, ופירש אפילו את הבקשה של הקדוש ברוך הוא לא נכונה, ירד גשם. זה הכל העיקר הכוונה של האדם בלב. אם הכוונה של האדם בלב היא כוונה תמימה ונכונה ואמיתית ובתמימות, אז הקדוש ברוך הוא כן מקבל את הבקשה של האדם ומוריד את הגשם. הרבה כוונות בלי הרבה שאדם יודע מה הוא מבקש והלב שלו לא שלם בבקשות, הבקשות לא מתקבלות. הרבה אנשים כיוונו ופרשו ועשו ייחודים, והייחודים לא העלו כלום. והרבה אנשים פשוטים ותמימים עמדו וביקשו בפשטות ובתמימות מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ענה להם. קודש בריחו לי בבאי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, לב טהור ברא לי אלוקים, הקדוש ברוך הוא רוצה את התמימות שבלב, את הלב התמים, תנה בני לבך לי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם שיהיה טהור להקדוש ברוך הוא.